מה? הרב מקליט, כי אנחנו לא בטוחים שזה עומד. כן, אני מקליט. אבל גם קודם הקליטו. כן, אבל מי שאחראי זה פה לא פה. איי, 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 איי. טוב. אנחנו בעמוד ריש פייטט, לא, שורה חמש. הקדושה העליונה הכללית. כלומר, שלושת הפרקים הראשונים של הסדר מדברים על דברים כלליים. ככה זה כל סדר. קודם הכללים, אחר כך כללי המשנה, ואחר כך החיבור בין החטיבה הזאת לחטיבה הבאה. אז עכשיו אנחנו מדברים פה על הקדושה העליונה הכללית. הקדושה, וראינו עד עכשיו שהקדושה העליונה הכללית, כאשר היא מופיעה על האדם, זורמת על האדם, היא הופכת אותו למשהו אחר לחלוטין. על האדם או על הציבור, היא מחברת אותו אל הרצון העליון, אל האור המקורי, אל מה שיש מעבר להוויה, הכל הכל. האדם מתרומם, נעשה אחר, אחר כך התעלות הרצון, הרצון מתרומם. בכל הוא, זה שינוי, שינוי באדם, שינוי בעולם, אחר כך כל התורות, כל הדינים, כל מה שיש בתורה, כל מה שיש בעולם, כל השירים, כל הרצונות, כל זזוי, כל התנועות, הכל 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 מקבל ערך אחר עליון לחלוטין, בזה שהוא מחובר אל הקודש. או במילים אחרות, היש, כי זה היש. אז אם מה שאנחנו פוגשים בעולם מחובר אל היש, הוא מקבל ישות. מהתנועה היותר תחתונה, דברים נמוכים בעולם, תחתונים, תנועה, זזים, תופעות נמוכות, הולכים עם הדברים כסדרם, מתעלה ומתעלה ומתעלה בלא הפסק עד המרומים העליונים. כל מה שיש בעולם מקבל ערך אחר. קודם דיברנו בפסקה הראשונה על היחיד בציבור, כך דיברנו על הרצון, אחר כך דיברנו על הכל, כל, כל מה שיש בעולם, מקבל ערך אחר, לאט לאט, בדרגה. אז יש לו שוב רשימה, היישוב המדיני, הפוליטיקה, החברתיות, מקבלת ערך אחר, ערך עליון. יש עוסקים בפוליטיקה, יפה מאוד, אבל מקבל... ומתחבר לערך אחר עליון. החיים הפרטיים, חיים פרטיים קטנים של מדנם אגואיסטים וזה, לא מתרוממים. המאוויים, השאיפות, יש שאיפות קטנות, השאיפות נעשות יותר ויותר גדולות. הדאגות, נכון, דאגות, יש דאגות קטנות נהפכות לדאגות עליונות על עתידו של עולם וכו'. צורכי הקיום היותר ירודים. מה הם צורכי הקיום היותר ירודים? אוכל, לחם, כסף, להתרתן, יצר, יצרים, יצרים. אז יש באדם יצרים. אז הוא, יש אומרים, זה האדם, זה האדם.
אמר מרקס, האדם זה הכסף. אמר פרויד, האדם זה יצר דריות. אמר אדלר, האדם זה יצר דכבוד. אנחנו יודעים שכל הדברים האלה קיימים, אנחנו לא מתעלמים. אבל אפשר להעלות אותם, לרומם אותם, שיהפכו לדברים קדושים עליונים. כל זה מתוך החיבור עם הקדושה העליונה. אנחנו מכירים. מסילת ישרים, פרק אביו, הקדושה. הקדושה לא דוחה חפצים. זה ביטוי באורות הקודש. היא לא חפץ דוחה חפצים, אלא חפץ מצחצח חפצים, מרומם חפצים, מזכר חפצים. כל הדברים הכי ייחודיים. החפץ לרומם את הכלל, מתעלה, מתעצם באדם. הוא נעשה כללי, לא אגואיסטי קטן, אני. את האומה כולה, לאומי, את העולם, את כל העולם. כלל אנושי, אוניברסלי, את כל ההוויה, קוסמי, השיר המרובע. יש אדם ששר שירת עצמו, יש אדם ששר שירת אומתו, יש אדם ששר שירת האנושות, יש אדם ששר שירת היקום, ויש אדם ששר כל ארבעת השירים בבת אחת. יוד, יוד כה, יוד כבב, יוד כבב כה. נא נח. מתעלה לשירים יותר עליוניים, יותר נזכים. את ההוויה, את הנשמות כולם. זה הרצון שלו. זה החפץ שלו. זה מהפכה פנימית. מתוך הזרימה של הקדושה העליונה הכללית. מהפכת את הכל, עולם אחר. כמובן זה לא היום, זה יהיה לעתיד לבוא, ותמלא הארץ דעת השם ומחסים. היום זה רק יחידים, זה הרמב״ם, זה אברהם אבינו, זה הרב קוק, לא יודע, יחידים. את האומה כולה, את כל ההוויה, את הנשמות כולם, לא רומם, את כל החושים שיכולים להיות גסים, ניטרליים, טמאים, מלוכלכים, את כל החושים. הנטיות, נטיות טובות, נטיות רעות, יצרים כאלה, זרים כאלה. לאחד את כל העולמים. לאחד את כל העולמים, ריבונו של עולם. יותר עליונים, פחות עליונים. לנצח את המוות. אפילו את המוות. לאחד עם החיים. זה מה שנקרא תחיית המתים. תחיית המתים זה ניצחון המוות. להעשיר את חיי החיים ממרומם מקוריותם. על ידי שהקודש זורם, הקדושה זורמת, אז הכל מתעלה אל החיים. אל חיי החיים. אל מקור חיי החיים. יש חיים, יש חיים דחיים. גם בורות התורה. כל העוסק בתורה ופוסק במשנתו ואומר מה נעילן זה, מה נעיר זה, מעלה עליו הכתוב גם ידכם לנפשו. למה? מה? אסור לומר מה נעיל נעיר זה, מה נעיל זה, להתפעל מהטבע. אבל התורה זה מעל הטבע. בטבע יש חיים אלוקיים. ובתורה יש חיים דחיים. אז אתה עוזב חיים דחיים בשביל חיים, זה כאילו אתה עוזב חיים בשביל מוות. זה אותו מהלך. לא, אפילו את חיי דחיים מקבלים ממה שמעל חיי דחיים, כי גבוה מעל גבוה שומר.
כל החפצים ההם, כל הרצונות האלה שראינו קודם, החפץ רומם את הכל, את האומה כולה, את העולם כולו, את ההוויה, את הנשמה, את כל החושים, המון המון חפצים, כולם חפץ אחד, בלא פירוט וקיצוץ. יש חפץ אחד, חפץ שני, לא, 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 לא. כולם הם חפץ אחד. קבועים בנשמת הכלל. עברנו לעם ישראל. זה המהות של עם ישראל. זה הסגולה הישראלית. סגולה ישראלית זה עם או נשמה שלו, כתוב באורות, אורות ישראל, לא רומם את הכל. נשמת הכלל בצורת כנסת ישראל. כנסת ישראל זה נשמת האומה. הצורה זה המהות. המהות של נשמת האומה. בדמות דיוקנו של יעקב, שחקוק תחת כיסא הכבוד. הכיסא הכבוד, כבוד השם בעולם הארץ וכבודו תתגלה, כבוד השם בעולמים על ידי נשמת יעקב. וכל מה שיש לחלק באלו הדרגות, כמו שאמרנו, הפרט, האומה, העולם, ההוויה, הנשמות, הכל, חושים וכולו, לא צריך פירוד, לא צריך קיצוץ, כל אחד נעשה בסיס וחברו גוף, וחברו העליון נעשה לו תוך נשמה ואור, כמו גלדי בצלים. עוד שכבה, עוד שכבה, יותר בנים, יותר בנים, יותר בנים. אם כן, אין סתירה ביניהם וכולו. הכרח הוא לפתוח את סגור הגניזה. כל מה שאמרנו עד עכשיו צריך לעשות, אבל זה לא נמצא, אז צריך לפתוח את סגור הגניזה. זה גנוז. איפה זה גנוז? גנוז בכנסת ישראל, גנוז בנשמת האומה, גנוז בנשמת הכלל בצורת כנסת ישראל, בנוד יוקנו של יעקב. אור הגנוז מוכרח הוא לשלח כחני אורו לחיות רוח שפלים. וזה שפלים זה אנחנו, ירודים, טועים, נופלים, קטנים, משלנו, איך הוא אמר קודם, צורכי קיום היותר ירודים. אנחנו יהודים, שפלים. לא. אי אפשר להישאר במעמד נורא מצומצם כזה שהעולם עומד עליו. הפרט, הכלל, האומה, הכל שפל. אמנם, השאיפות היותר עליונות לא, כן. אלא מדגיש את זה, כי זה הדברים החשובים. החפץ לא רומם את הכלל. זה סיכום, מה? למה הוא הדגיש את הפסקה? זה הנושא שלנו. שיש קדושה עליונה, יש קדושה עליונה. אבל זה לא יבוא לבד. זה על ידי שאנחנו נפתח ונשאף ונעמול ונתקדם ונתעלה. אי אפשר, ודאי. אומנם השאיפות העליונות זה דלגו שום דרגה. דילוג הדרגות זה מה שהיה עם נדב ואביהו, שדילגו דרגות. מה הדרגות שאסור לדלג? הלכות. זה הדרגות הנמוכות. הרי אמרנו קודם, התחתון בסיס לעליון, עליון בסיס יותר עליון, העליון הוא תוך
נשמה ואור, ותחתון הוא בסיס. אם אין בסיס, הכל נופל. אם אין לך יסודות בקרקע, בגשם הראשון, הבית ניפול. אבל אם יש לך רק יסודות בקרקע ואין לך בית, מה, אתה תגור בתוך הקרקע? אבל לא לדלג, שום דרגה. צריך לטפס מדרגה אחר מדרגה. איך הוא אומר? בשורה החמישית, מתנועה יותר תחתונה הולכים הדברים כסדרם ולא הפסק. כסדרם. מה זה התנועה יותר תחתונה? זה מה שראינו בשורה השלישית של הפסקה הקודמת. לחיות רוח שפלים. שפלים, תחתונים. אי אפשר לדלג על הלכות. אי אפשר לדלג על מסילת ישרים. אי אפשר להגיע מיד לפרק הוו. אז יש קיצוניות אחת לומר, לא, מה אתה מדבר פה, קדושה עליונה כללית, מה זה לא? זה לא מציאותי, האדם, הוא נמוך, הוא שפל, הוא תחתון, הוא כמו שהוא, הוא לא נכון. הוא יכול להגיע, והוא חייב להגיע, והוא מוכרח להגיע. קיצוניות הפוכה, אפשר לדלג. לא צריך מצוות, מספיק רעיונות גדולים וחוויות גדולות ודיבורים באוויר, מיסטיקה של קשקושים שמזלזלת במעשים. לא נכון. מצוות, כל המצוות, לאט לאט, בהדרגה, השאיפות היותר עליונות לא ידלגו שום דרגה. יש ילדים הם במשבר, לא הולך בית ספר, לא הולך, לא הולך, חוקר, חוקר, הפסיכולוג, הוא לא זחל, הוא הלך, הוא לא זחל על הרצפה, חסר לו השלב לסחול. אז מה נעשה? עכשיו יסחול. עכשיו בגיל 10? עכשיו בגיל 10. תסחל. מה, אני מטומטם? אז האבא זוכל איתו. האמא זוכלת איתו. בת שירות לאומי זוכלת איתו. ובסוף הוא מתחפר. הוא דילג על שלב הזחילה. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות אדם שמיד הולך? מה, הסוס הוא זוכל? אפרוח הוא זוכל? לא, הולך. אבל אדם צריך לסחול. אסור לו לדלג, אבל עובדה שהסוס מדלג, כן, אז תראה מה שיוצא ממנו, סוס. ואדם הוא לא מדלג, איך הוא צומח לאט, איך הוא נולד, עד שהוא זז משהו, עד ש... זה יברוח בעל חיים, תוך כמה שעות, כמה הוא כבר מוכן. ואדם הוא נולד חצי אפוי, ולאט לאט, וזה משקיעים, משקיעים. עד שיוצא ממנו בן אדם. אבל תראה לאן הוא מגיע. יום אחד נסענו באוטו. ילד קטן, ערבי בן 6, שומר על סון. אומרת לי אשתי, תראה, הוא רק בן 6, הוא כבר שומר על סון. והבן שלנו בן 6, צריך לומר לו, לך תעשה זה, לך תעשה זה. נכון, נכון. אבל נראה עוד 20 שנה. הוא עדיין יראה צון, ונראה איפה יהיה לילד שלנו. נכון? הולך יותר לאט, אי אפשר לדלג, שום דרגה. אז זה, הוא, נדב אביהו, הם דילגו. הם דילגו מדרגות. איפה ראינו אותם? עמוד רש פי וב, נדב אביהו. דילגו. לא נכון. הכל צריך להתבסס על ידן. על המדרגות הנמוכות. ומהן. כשרוצים לתקן הכל, שצריכים להכשיר את נשמת כל היש,
לעדן עליון שבעליונים צריכים לתקן את המידות האנושיות כולם. מה זה כל המידות? אחר כך נראה רשימות. כל המידות, כל התכונות, כל הגוף, כל הנשמה, כל החי הפרט, כל חיי החברה, כל הכלכלה, כל האוכל, הכל הכל צריך לתקן. אי אפשר לדלג. צריכים להכשיר את חיי הפרט וחיי החברה בהכשר הראוי. אז יש קיצוניות אחת, לא נגיע לפרק כ"ו של מסילת ישרים, אולי נגיע לחצי פרק א' או פרק ב', זהירות. ויש אומרים לה, קופץ למעלה, אין קופץ. הכל בנוי, מדרגה אחר מדרגה. השכל הישר. אנחנו מתחילים פה בכל הבסיסים שצריכים תיקון. השכל הישר. דרך ארץ שקדמה לתורה. אי אפשר לדלג עליו. אפשר לרומם אותו, לזכך אותו, לעשות אותו יותר עליון, אבל אי אפשר לדלג. התורה, ודאי, כל התורה כולה, לבנות על התורה, על המצוות, אור ההופעה האלוקית, זה כבר יותר, זה רוח הקודש, הופעה אלוקית, החיזיון שבקדושה, ההשקפה הפנימית העליונה, מה זה קדושה, התואר שבקודשי הקודשים, מידת הטהרה, הדמיון הנאצל. יש דמיון חולני שטותי ויש דמיון עליון היונק משויקר. הכל יעזור, כל המדרגות האלה שהם למטה מן הקודש העליון, הם יעזרו, בונים עליהם לשכלל ולתקן ולהפיץ עננים מחשיכים. נצליח, נצליח. יש עננים מחשיכים, אנחנו יודעים, לא חיים על הירח, אנחנו יודעים בדיוק מה שיש כאן. אבל הכל יעזור, כל המדרגות האלה יעזרו, יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה, להפיץ עננים מחשיכים, למול אורלות כל לב ובשר, אורלות, יצרים, שפלים, להרחיב גבול הדעה בשכל, להגדיל את השכל. הכל מטריד בשכל, בשכל הישר, אפשר להגדיל אותו, לשחרר את הרוח מכל חבלי, כבלי, שכלות ורשע. זה לא עבוד. לא צריך להיות תמיד רשע. לא נכון. אפשר. לרומם את כל הקוט הקטן והנמוך. לרומם אותו במה, ברעיון ובחפץ, בקרה ובנטייה. אל מרום העושר של הגודל והגובה, אל המרומים הנעלים מכל שם ותואר. מרומים נעלים שאין לנו הגדרות, לא יודעים אפילו לומר, יודעים רק שיש. אל העליוניות המוחלטת, זה הקודש העליון. יש עליוניות כזאת כזאת מתגלה להיות מוחלטת, שכל זיו וכל זוהר יעומם מול זוהרה. ולכל מגמה עליונה, שבע עליונות, צריכים להשתמש בכל האמצעים ולשלב את כל הדרכים יחד. כל מה שיש בעולם, כל דבר טוב, כל דבר יפה, כל דבר נפלא, כל דבר ישר, כולם לגייס, לבנות את כולם ובעזרת כולם ומתוך כולם ועל ידי כולם. איך הוא אמר? על ידי כולם, מתוך כולם. איפה זה היה? כן. על ידם ומהם. לא לדרג שום דרגה. לזווגם זה עם זה. לעשות מכולם חטיבה אחת. חברים, ידידים, וכולם, כמו צבא. כל החיילים.
באופן שכל דרך יוסיף לחבר אומץ וחיים. דבר א', מה זה הדברים האלה? נראה בהמשך. דבר א', נצרח. דבר ב', נצרח. הכל נצרח. והם גם עוזרים אחד לשני. כמו בצבא. שכל חייל סומך על החבר. מה? הנה רשימה. אומנות ומלאכה. אומנות. צריך אומנות. צריך מקצוע. צריך לעבוד. אבל זה לא רוחני. אבל זה הבסיס. אם אין קמח אין תורה. וגם אומנות. צריך אומנות. אומנות, אומנות. צריך לעשות את זה בצורה ישרה. חושן משפט. ומלאכה. כישרון מסחר. ועוזמת. צריך מסחר. אין, מה, לא יהיה מסחר? אתה תלך לחנות 1,000 קילומטר לקנות עגבניות? ודאי שצריך מסחר. ומה עוד? ועוז אמת. לכאורה מסחר משקרים. לא. צריך עוז אמת. אבל אמת זה דבר פשוט יסודי? כן, אמרנו, בונים על היסודות. גבורה בחיל. אומץ. לפעול, לעשות. כל זה מגויס. הכל מגויס. שירה. מלא שירה. תהילים, זה שירה, שירה שירים, זה שירה. ויופי, שפועל על החוש העדין של האדם. תפילה ותורה. אבל... וחסד מלא, ואומץ רוח, מלא עוז, בירות דעת, וביקורת רחבה בשירה. הגמרא זה מלא ביקורת, מלא קושיות בגמרא ובתוספות בכל הכיוונים. אבל לא הביקורת סתם כדי להציק, ביקורת רחבה עשירה. ותום לבב באמונה עליונה. אז לכאורה יש סתירה בין ביקורת ותום. לא נכון. צריך גם ביקורת, גם תום. אין סתירה. אין סתירה. בין כישרון מסחר ועוזמת. אין כישרה בין גבורה וחיל ושירה ויופי. אין סתירה בין תפילה ותורה. ואין סתירה בין אהבה וחסד מלא ולאומץ רוח. רוח מלא עוז. מלא עוז, מלא חסד. אין הבדל, אין סתירה בין ביקורת ותום אמונה עליונה. באוצר החיל והחוסן. מחסן. באוצר הטוב ומקוריותו ועליוניותו. הכל היש, כל התארים, כל הניצוצות, הכל בחוברת, הכל בסידור. כולם מחוברים, כולם מסודרים, כמו הרמוניה שמנגנים, וכולם מקבלים דין מדין, הכל בבלטה. הכל מובלט, הכל מתפתח, הכל מתחזק, והכל בהתאמה, כולם מותאמים אחד עם השני, הכל בחיזיון. עליון, השקפת, עולם שלמה ובכוח, והכל בפועל ובשליטה ממשית. גם חיזיון עליון, זה שאיפה, וגם ממשי. במלוא מובן המציאות והישות, הכל בכלל, הכל יוכל וכל יחד. זה בפיוטים. הכל יוכל וכל יחד. זה אפשרי. זה חייב להיות, זה יכול להיות, חייבים לעשות את זה. זה העולם באחריתו הנהדרת בקודש העליון, וכבר היום זה נמצא אצל יחידי יחידים. יחידי יחידים הם הסנוניות המבשרות את העתיד של כל המין האנושי. זאת ויותר מזאת. יותר ממה שהוא כתב. וניסה, אני כנפי השירה, עוד ביטוי, עוד ביטוי, עוד ביטוי. לא הצלחתי לומר הכל. יש יותר, יותר מזה. היא תמיד צפייתם, לא, ציפייתם של גדולי הנשמה. זה מה שיש בראש, הפרק הזה הוא בראש של גדולי הנשמה. זה לא אומר שהם יודעים לבטא במילים האלה. אז הם לא יודעים לבטא במילים האלה. אבל זה מה שיש להם בראש.
זה עולמם, זה שאיפתם, זה חייהם. כשהם נטפלים לעסקי החיים הרגילים, אוכלים, שותים, ישנים, אבל זה מה שיש להם בראש. יעקב אבינו כשהוא ישן, מה שיש לו בראש זה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. זה מה שיש לו בראש כשהוא ישן. זה מובא במסילת ישרים, גם בפרק א', גם בפרק ב'. וכיוון שזה הכל קדוש, האבנים רבו נשאו אבן אחת. הרי כי זה הקדושה, זה לא הפרישות. הפרישות יש שכן, יש שלא. יש דברים שצריך להתרחק, ויש דברים אפשר לקחת. אבל הקדושה, מה שאדם לוקח אחרי הפרישות, לא מה שהפרישות דחתה, שזה שטויות, מה שהפרישות לקחה, זה לא רק הכרח, זה הופך לקודש. הוא אומר עשיית ישרים, האכילה שלו היא קודש, השתייה שלו היא קודש, כהנים אוכלים ואני מתכפרים, ישפוך יין בגרונם של תלמידי חכמים. יעקב אבינו השינה, זה לא מדרגה פשוטה. הרמב״ם אומר במורה נבוכים בפרק האחרון ואחד מפרקים האחרונים, שיש רק ארבע אנשים שהגיעו לזה: אברהם, יצחק, יעקב, משה. בספר העיקרים הוא מוסיף יהושע, יהושע ציוני, יהושע. אבל הרב קוק כותב בספר אורות הקודש כרב נוסח ג' שהשאיפה הזאת היא שאיפת כל כלל ישראל. אז מה הולך? סותר מורה נבוכים? לא, השאיפה הזאת היא קיימת בכל עם ישראל, אבל לא במדרגה של אברהם, יצחק, יעקב וכולו. אבל אז היו רק מועטים ששאפו לזה. עכשיו כולנו שואפים לזה, כולנו, כל האנשים הרטובים הרציניים, אבל כמובן לא בדרגה של אברהם, יצחק ויעקב. אבל יש לנו נגיעה, ככה מסבירים, מתי יגיעו מעשינו, וזה ודאי יגיעו לגעת משהו קצת. אז הרי הם ממשיכים אור חיים עליונים בעסקי החול הללו ומקדשים אותם. זה לא המדרגה שלנו, כמו שאמר רב אחד, הרב יהושע שפירא, הדור הזה הוא יודע קידוש, לא יודע הבדלה. הוא כל הזמן מדבר לקדש את הכל, לקדש את הכל, לקדש את החומר, לקדש את גם קשקוש. אבל הבדלה, המבדיל את קודש החול, הוא לא יודע. מקדשים אותם בעד כל העולם כולו. כלומר, זה מביא ברכה לעולם, לא רק לעצמם, וקל וחומר ולעצמם. וכן הם מרימים את הערך של כל אותם העניינים הקטנים למעלה רוממה גדולה ונשגבה. זה מידת הקדושה, זה הקדושה העליונה הכללית כשהיא יורדת. אמרנו, פרק ראשון מופשט, פרק שני קצת פחות, פרק שלישי יורדים, כל הזמן מנמיכים טוס. ככה הנזיר סידר בחוכמתו הענקית, מנמיך טוס, דוגמה זו, ובסוף אמרנו הוא מחבר אל החטיבה הבאה. אלה הישרים, גדולי הנשמה, שצרור החיים העליונים הוא עמהם תמיד, תמיד, כל רגע ורגע, אומר הרמב"ם בסוף מורה נבוכים, הם מחוברים עם צרור החיים. ואור עונג קודש השם הוא מאיר להם בכל עת, כל הזמן הוא מתענג על השם, כמו התחלת מסילת ישרים. העונג העליון של הקודש האלוקי מאיר, כשהם יורדים לדבר דברי חול פשוטים, הם גם מדברים דברי חול פשוטים. מה השעה? איפה רחוב פלוני? בוודאי מדברים דברי חול פשוטים. אפשר לקנות לחם? הרי הם יודעים ומכירים
איך אור החיים של הקודש הכללי מתפלש שמה בכל המחבות. שיחה תכונים של תלמידי חכמים צריכה לימוד, אמר רבינו הרב סעודה, ותלמידי חכמים צריכים לדאוג ששיחת החולין שלהם תהיה צריכה לימוד. זה לא אוטומטי, אין אצלם חול, גם החול מתרומם אל הקודש. רמב"ם בשמונת הפרקים פרק חמישי, הכל לשם שמיים, בשמונת הפרקים יותר כבר הכל לשם שמיים, זה בספר מידות הראייה, העלאת ניצוצות. זה לא שאני משתמש בחול בשביל הקודש, אני מגלה את ניצוצות הקודש שתמונים בחול. הקודש הכללי הוא מתפלש שם בכל המחבואים, והם מגלים משם את האור. ממה? משיחת חולין. ומביאים אותו בדעה והשכל ובגבורת חיי נשמות אל מקור העליון. הרי בגמרא יש גם שיחות חולין. אתה בא, כן, מחר, לא מחר, מחרתיים, שיחות חולין. למה אתה לא עונה לי? כי הכל רווי קודש עליון. ומביאים, הם מגלים משם, מאיפה משם, מדברי החול הפשוטים, את האור. ומביאים אותו בדעה והשכל ובגבורת חיי נשמות אל מקום העליון. מרימים את החול, אוכלים רגיל, אבל זה לא רגיל. מבחינה חיצונית זה רגיל, הוא לוקח אוכל, שם בפה, לועס, אבל בעולם הפנימי זה לא רגיל, זה עולם אחר לגמרי, זה מציאות אחרת. ומביאים אותו בדעת והשכל בגבורת חיי נשמות אל מקום עליון, אשר שם חיי הקודש מאירים בהרחבה, כי בחול הם לא מאירים בהרחבה. איזה ניצוצות גנוזים, קודש בכל מחבואים הוא חבוי, למעלה הוא לא חבוי, בגלוי ולא בסתר, בזוהר בולט ונוצץ. לוקח את החבוי ומחבר אותו אל הבלתי חבוי. כשהם יורדים להסתכל בעולם הסתכלות חיצונית, כי צריך להיות חיצוני, תביא כיסא, איך מרימים כיסא, איך אוכלים, איך ישנים, כשהם פונים להתעסק בחוכמות החול, גם מדברים זרים, דברים מוזרים שאין להם ברירה, צריכים להתעסק בהם, שאלות הלכתיות מוזרות, דברים לא משנה, מהכל הם שואבים קרני אור וניצוצות חיי קודש מפוזרים. מה שאמרנו, העלאת ניצוצות, יש ניצוצות מפוזרים בכל מקום, מהכל עושים מטרות חן, למלות בהם את אור החיים כולו, למלת הוד קודש עליון מכל עבר. כמובן זו גם פסקה אוטוביוגרפית, אבל לא רק אוטוביוגרפית, מקיפה את כל גדולי הנשמה. בסוף עושה בחוקותיי, והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוקים. חז"ל, תטיילו עמי בגן עדן ולא תזדעזעו, מובא בסוף הספר, בסוף המאמר עבודת אלוקים. העולם הזה הופך לעולם הבא. אולי כדאי למות, אומר מלך הכוזר, לא, במקום שהשם יזמין אותנו שם, אנחנו מזמינים אותו פה. תראה עולמך בחייך, תתאם עולם הבא פה. שאלה, למה אנחנו לומדים כל זה? למה? הרי זה לא אנחנו, זה שאלה טובה. למה לא שאלת כשלמדנו על אברהם ועל ישראל ועל יעקב ושרה רבקה ובלאה ועל משה ועל הרעלה? למה אז לא שאלת? כי שם אפשר
ללמוד תנ"ך בגובה עיניים, גרביים, פה אי אפשר. אבל אברהם אבינו, לעומת מה שכתוב פה, מה שכתוב פה, זה גרגיר אבק, כתובת אברהם אבינו. איפה כתוב על אברהם אבינו? כתוב על אברהם אבינו, ויאמר השם אל אברהם. אתה מבין את המילים ויאמר השם אל אברהם? הוא מדבר על הקדוש העליונה, מופיע על היחיד, על רצון העליון, האור המקורי. אבל וידבר השם אל אברהם, ויאמר עליו. זה כל מה שיש פה, זה אפס אפסים. או שאתה לא מבין מה פירוש ויאמר השם אל אברהם. לא, באמת אני לא מבין. אבל לפחות אתה מבין שאתה לא מבין. זה יותר מכל מה שכתוב פה. אבל רגילים, ויאמר השם, ויאמר השם. לא שמים לב מה פירוש ויאמר השם. כמה גדולה עבודה זו. כמה דעה עמוקה בינה נשגבה. טוב לבב ואהבת אמת לכל הבריות. צריך שכל עליון, צריך מידות טובות עליונות, ואור אש קודש של חשק צמאון קרבת אלוקים אמת, תשוקה כלפי מעלה אדירה, נטיית התענגות על השם בכל מלוא הנשמה. תראו מה שאמרנו אברהם, וזה הרמב"ם הלכות יסודי התורה פרק ז' הלכה א', שהוא מגדיר מה זה נבואה, איזה מדרגות עליונות נשגבות אדירות כדי לזכות לרוח הקודש ולזכות לנבואה. אומר אדם שכל מה שיש לו בראש זה ריבונו של עולם, וכל ענייני העולם הזה לא מעניינים אותו, והוא מתגבר תמיד על יצרו, תמיד הוא בעולם אחר. אז היה אחד גוי שאחרתי לשמור, רודולף אוטו, שמצטט אותו הרב סולובייצ'יק, הגריד, בהתחלת הספר איש האמונה. צדק רודולף אוטו. רודולף אוטו כתב ספר שנקרא הקודש, דאס הייליגה. מה זה הקודש? מה? על הקדושה, דאס הייליגה, לא יודע. אז הוא לא יודע מה זה. בא לבית הכנסת של היודן, ליל יום הכיפורים, כל נדרה, תליטות על הראש, אמר, זה הקודש. מה, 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 מה? אומר, זה דבר אחר לגמרי. דאס גנץ אנדרה, זה דבר אחר לגמרי. הוא קרא לזה נומינוזי, המציא מילה. נומינוזי זה דבר אחר לגמרי. זה נכון. זה דבר אחר לגמרי. גנץ אנדרה, נומינוזי. אבל מה הוא ראה שם? הוא ראה חוויה. אנשים עם טליתות על הראש, שמתפללים וצועקים. בוודאי, מצווה גדולה, תפילה גדולה. אבל הוא לא הבין מה שכתוב. הוא תפס את החוויה. זה נכון, כל נדרה זה חוויה. כל תפילת יום הכיפור זה חוויה. ואדם שואל, חוויה יום כיפור, יום כיפור, מוצא יום כיפור, אני אותו בן אדם. כי חוויה, זה בא לקלות, הולך בקלות. אז שזה דבר אחר לחלוטין, איך אומר המהר"ל, נבדל. נבדל. קדוש זה נבדל. קדוש! קדוש! קדוש, נבדל, נבדל, נבדל. אבל פה הוא אומר שהקדוש, קדוש, קדוש, הוא גם לוקח את החפצים הנמוכים ומרים אותם למעלה. הוא לא עוזב אותם, הוא בנוי עליהם, הוא לא מפקיר אותם. כמה גדולה עבודה זו, כמה דעה עמוקה, בינה נשגבה, טוב לבב ואהבת אמת לכל הבריות, ואור אש קודש של חשק צמאון קרבת אלוקים אמת, נטיית התענגות על השם בכל מלוא נשמה. כל אלה ויותר מזה, יותר ממה שכתבתי בפרק הזה, הנה ממלאים את לבב שרי קודש אלה, היום יודעים לעמוד בפרץ לגדור גדר,
לא נותנים לעולם להידרדר. הם מתעלים, ובזה שהם מתעלים, הם גם מתעלים את כל העולם כולו איתם. איפה ראינו את זה? לא זוכר. את הכל הם מתעלים יחד איתם. מה? הנה, חמש שורות לפני הסוף עמוד הקודם. בעד כל העולם כולו, וקל וחומר בעד עצמם. כל אלה, ואומר לבשרי קודש, יודעים מה דברי יהיו. לישת דעם למרחקים, רואים רחוק, לבשר תילות השם, בקצות ארץ, ביים רחוקים, להקדיש קודש קודשים, ולפאר פאר חעולמים, לעשות את הקידוש השם הגדול בעולמנו. הבנו קצת. אז איפה היינו? רש אורות הקודש.